שלום, ברוכים הבאים. אנחנו היום נעסוק בפסיכולוגיה חברתית, בנושא של קונפליקטים בין קבוצתיים ובין אישיים. לי קוראים עינב ציטיאת ברבר, אני מלמדת פסיכולוגיה במקיף רבין בבאר שבע. ברוכים הבאים. אנחנו נלמד בחלק הראשון של השיעור היום על קונפליקט, מהו קונפליקט, תיאוריית הקונפליקט הריאליסטי, על אתנוצנטריות ודעה קדומה. אז מהו קונפליקט? לפני שנתחיל, אני אשמח ככה שנראה סרטון קצר ביחד. אוקיי, אז ראינו שיכול להיות קונפליקט, יכולות להיות גישות שונות איך לגשת לקונפליקט, ואנחנו ניגע בזה בהמשך. אז הגדרת המושג קודם כל, זה מוגדר כמאבק, סכסוך, ריב, מחלוקת על מטרות או על אינטרסים. ראינו כאן שכולם רצו בעצם לעבור את הגשר, לכל אחד הייתה מטרה, לפעמים זה התנגש אחד בשני, בסדר? קונפליקט יכול להיות גם בין קבוצות וגם בין אנשים בודדים. אני רוצה לתת דוגמה רגע על קבוצות שנמצאות באותה סיטואציה בעצם, אבל הקונפליקט ביניהם שונה. שימו לב לדוגמה נגיד בליגת העל והכדורגל הישראלי, נאבקות קבוצות הכדורגל בפסגת הליגה, בפלייאוף העליון. אבל גם הקבוצות בתחתית הליגה מתחרות ביניהם בפלייאוף התחתון. יש לנו מגוון קבוצות שחלק מהן נמצאות בפסגת הליגה וחלק בתחתית הליגה, שכל אחת מהן בעצם, הקונפליקט שלה הוא סביב משהו אחר. זאת אומרת, הקבוצות בפסגת הליגה רוצות לזכות באליפות. הן מתחרות אחת מול השנייה, כשהמטרה שלהן היא זכייה, אוקיי? והקבוצות בעצם בתחתית הליגה מתחרות ביניהן על מי לא תרד ליגה, אוקיי? אז הקונפליקט שם הוא אחר, למרות שכולם נמצאות בעצם בליגת העל בכדורגל. אנחנו מדברים כרגע, נצלול לתוך תיאוריית הקונפליקט הריאליסטי, שריאליסטי זה מציאותי, כמו ריאליטי, תוכניות מציאות. בכל חברה יש קונפליקטים בין קבוצות המתחרות על שליטה במשאבים נדירים, כמו כסף, כוח פוליטי וכבוד. החברה מחולקת לאלה שיש להם שליטה במשאבים האלה, ולאלה שאין להם, כך שקיים אי שוויון חברתי. ניגוד האינטרסים בין הקבוצות ברור, אלה רוצות לשמר את שליטתם ואלה רוצות להשיג שליטה,
ולכן הקונפליקט הוא בלתי נמנע. אנחנו יכולים לראות את זה עכשיו נורא ברור ככה בכל הוויכוח סביב נחל האסי. בסדר, יש קבוצות שיש להם משאבים מסוימים, כמו נגיד הקיבוצים, הקיבוץ שסביב נחל האסי, ויש את התושבים שגם רוצים בעצם לגשת לאותו משאב, ומרגישים שיש אי שוויון חברתי סביב זה, ויש לנו קונפליקט בין שתי הקבוצות האלה. כאשר האינטרסים מנוגדים וקיימת תחרות ישירה על משאבים בין הקבוצות, תתפתח ביניהם עוינות, שנאה וכולי. זה יכול להיות, אני רק אכניס בהערת סוגריים, גם בין אנשים. זה יכול להיות שאני נמצאת באיזו שכבה י' א' נגיד, ואני רוצה להיות מצטיינת שכבתית. ויש אחת כזו, אוקיי? ויש עוד תלמיד שאיתי בתחרות על ממש מספר נקודות מצומצם ששנינו ככה שואפים להגיע מעל. אז יכול להיות שגם בינינו תתפתח איזושהי תחרות ועוינות, יש בינינו גם קונפליקט. זה יכול להיות ששתי בנות רוצות בעצם את אותו בן זוג, זה יכול להיות מגוון דברים שברגע שיש לנו משאבים מוגבלים, אנחנו יכולים להגיע לשם, יכולים גם לא, כמו שראינו בסרטון עם החיות הקטנות, אבל זה עלול לגרום לשם. סולידריות תוך קבוצתית, בעצם זה אחת מהתוצאות של תחרות ועוינות בין הקבוצות. כשאנחנו מדברים על סולידריות, זה בעצם אחווה ואחדות בתוך הקבוצה, בסדר? אם יש לנו שתי קבוצות, אז כל קבוצה בעצם, התוצאה של הקונפליקט הזה, זה שכל קבוצה מתגבשת קצת יותר, אנחנו יכולים לראות את זה במצבי מלחמה או מבצעים, בסדר? במדינת ישראל, שיש פתאום איזו אחדות נורא גדולה וערבות הדדית. אוקיי, אז יש לנו סולידריות תוך קבוצתית, ודעות קדומות ואתנוצנטריות כלפי הקבוצה השנייה, כלפי הקבוצה האחרת. אנחנו תכף נסביר את המושגים האלה. אז ככה, אתנוצנטריות זה הנטייה להסתכל על העולם באמצעות נרטיב של זהות אתנית. אוקיי, זה מבוסס על הגזע, בסדר? אנחנו והם. אתנוצנטריות משקפת את נטייתו של האדם לראות בתרבות שלו, את התרבות המרכזית, הנעלה, הטובה והנכונה יותר ביחס לאחרות. שאם אנחנו רגע צוללים לתוך המילה עצמה, אז אתנוס ביוונית זה עם או גזע, וצנטרום זה מרכז, אוקיי? הבן אדם בעצם רואה את התרבות שלו כמרכז. אם אנחנו ניקח דוגמה, בן אדם חילוני שמגיע לסיור במאה שערים, אם הוא בעל גישה אתנוצנטרית, אז הוא מרכיב בעצם משקפיים של התרבות שלו, שדרכם הוא רואה בעצם את כל מה שקורה. אוקיי? הוא יכול פתאום לראות דברים שלא מתאימים לאורך החיים שלו, ולהגיד, איזה מוזר, איזה אורח חיים, איך הם חיים וכולי, מין תחושת עליונות כזו. להבדיל יכול להגיע בן אדם בעצם חילוני לאותו סיור ולהגיד, וואי, זה לא התרבות שלי, אבל יש בזה גם קסם, בפשטות, בצניעות, באורח החיים הזה. אוקיי? אז זה לא מחויב המציאות, אבל זה גישה שיש אנשים שנוקטים בה, והרבה פעמים קונפליקטים גם מגבירים את הגישה הזו. אתנוצנטרים סבורים כי על תרבויות אחרות להתאים את עצמם לזו הנחשבת כטובה ביותר, גם במחיר נטישת תרבותן הקיימת. גילויי גזענות ודעות קדומות שליליות הם ביטויים בעצם של אתנוצנטריות. אנחנו עכשיו נגיע לדעות קדומות. אז אמרנו שזה מגביר גם דעות קדומות, קונפליקטים. אז דעה קדומה היא עמדה, בדרך כלל שלילית, כלפי אדם בשל היותו חבר בקבוצה מסוימת. העמדה מופנית כלפי אדם, ומבוססת על השתייכותו לאותה קבוצה, אוקיי? העמדה נקראת קדומה, כי היא נקבעה מראש, קודם, לפני שפגשנו את האדם, בסדר, אנחנו חוזרים לדוגמה של מאה שערים, אם אותו בן אדם יפגוש אדם בשם נחמן, נגיד מאותו אזור, יכול להיות שתהיה לו דעה קדומה כבר על אותו נחמן לפני שהוא פגש אותו, בסדר? כתוצאה מזה שנחמן משתייך לקבוצה של חרדים. העמדה כוללת שלושה מרכיבים, יש לנו בעצם רגש, קוגניציה ונטייה להתנהגות. אז כשאנחנו מדברים על דעה קדומה, באמת יש לנו מרכיב רגישי. אוקיי, מה מרגישים כלפי אותו אדם או כלפי אותה קבוצה? יש לנו מרכיב התנהגותי, שזה איך אנחנו גם מתנהגים או נוטים להתנהג כלפי אותו אדם או קבוצה, ומרכיב קוגניטיבי, מה אנחנו חושבים על האדם או על אותה קבוצה. אמרנו שהדעה הקדומה היא בדרך כלל שלילית. אז אם אני לוקחת נגיד קבוצה של איקסים, בכוונה לא נוקטת בשמות של קבוצה, אז המרכיב הרגשי יכול להיות אני שונא את האיקסים, אני מתעב את האיקסים, אני מפחד מהם נגיד.
המרכיב ההתנהגותי, אני לא אכניס את ה-X'ים למועדון, אני לא אעסיק את ה-X'ים, אני לא אצא עם מישהי מאותה קבוצה של ה-X'ים, או אזכיר להם דירה. והמרכיב קוגניטיבי יכול להיות שאני חושבת שהם קבוצה שהיא... את כל ה-X'ים הם לא תרבותיים, הם אלימים וכו'. זה אלה שלושת המרכיבים שיש לנו בדעה קדומה. אני רוצה רגע לחדד שדעה קדומה זה לא סטריאוטיפ. אוקיי, הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים ביניהם, והסטריאוטיפ כולל רק את המרכיב הקוגניטיבי. אנחנו כן, לפעמים יש לנו כל מיני סטריאוטיפים על קבוצות, כמו על נשים שהן רגשניות, גברים שהן יותר כוחניים או לא מחוברים לרגש, פרסים שהן קמצנים, בלונדיניות שהן טיפשות, זה סטריאוטיפים. הן לא כוללות בעצם את המרכיב ההתנהגותי, את הרגשי, אני לא שונאת פרסים, או אני לא אעסיק בלונדיניות וכו'. זה יש לנו פה רק סטריאוטיפ. זה רק המרכיב הקוגניטיבי בעצם של העמדה. דעה קדומה היא גם לא אפליה. אפליה כוללת רק את המרכיב ההתנהגותי. זאת אומרת, איך אנחנו מפלים בפועל. מטרת הדעה הקדומה זה גרימת אפליה לרעה של הקבוצה היריבה, כדי להגדיל את סיכויי הזכייה שלה במשאבים המוגבלים. שתי הקבוצות מתחרות על אותם משאבים מוגבלים, ברגע שיש לנו דעות קדומות כלפי הקבוצה השנייה, אוקיי, אנחנו נוכל להפלות אותם יותר לרעה, בין אם זה מודע ובין אם זה לא מודע. הרבה פעמים הדעות הקדומות זה לא איזה מין החלטה שאנחנו מקבלים בו, ניצור לנו דעות קדומות כלפי הקבוצה השנייה. לפעמים זה גם תהליך שהוא ככה סמוי, אבל זה בדרך כלל המטרה שלו. באלה מצבים אין קונפליקט. אז אני רוצה רגע שנזכר לתחילת השיעור, לסרטון שהקראנו. החיות הקטנות כן משתפות פעולה ביניהן. נכון? והן מצליחות, יש להן אינטרס משותף לחצות את הגשר. גם לחיות הגדולות היה אינטרס משותף לחצות את הגשר. אבל פה הם מחליטים לשתף פעולה. אז כך גם בחברה. כאשר לקבוצות בחברה יש אינטרסים משותפים, כל קבוצה יכולה בעצם להיעזר ונעזרת בקבוצה אחרת לשם השגת מטרותיה. במצב כזה התפתחו בקרב חברי שתי הקבוצות רגשות חיוביים אלה כלפי אלה. אנחנו יכולים רגע לקחת דוגמה פוליטית מהימים האחרונים, על ההסכם המתגבש עם איחוד האמירויות, יש לנו אינטרסים משותפים כלכליים, ביטחוניים מול איראן, מול איראן וכולי, ובמצב כזה אנחנו כבר רואים שיש קצת רגשות יותר חיוביים כלפיהם, הן בצד שלנו והן בצד שלהם. לסיכום, בשיעור הזה למדנו שקודם כל קונפליקט זה מאבק, סכסוך, ריב, מחלוקת בין קבוצות על מטרות או אינטרסים. המאבק הוא על שליטה במשאבים נדירים, כמו שלושת הקפים, כסף, כוח פוליטי וכבוד. מאבקים בין קבוצות נובעים מתפיסה אתנוצנטרית, והמאבקים באים לידי ביטוי בקיומם של דעות קדומות. לפני שאני מוציאה אתכם להפסקה, אני אשמח רגע שנעבור, סתם, באופן כללי לחשיבה באמת, על שאלה שניתנה בסקר משנת 2014. השאלה הייתה, כלפי מי לדעתך קיימת גזענות ואפליה? אני עוברת רגע על התוצאות. 79% מהעונים על הסקר אמרו שכלפי יוצאי אתיופיה. 64% אמרו שכלפי המגזר הערבי. 41.8% אמרו שכלפי המגזר החרדי. יש גזענות ואפליה. 34.8 כלפי יוצאי חבר העמים. 34.1 כלפי עדות המזרח. ו-4.4 ענו שלא קיימת גזענות. אז קודם כל, שאלה ראשונה למחשבה, אם לדעתכם הממצאים האלה נכונים גם היום? אם הגזענות הקצינה יותר, היא פחות? האם משהו בחלוקה בין הקבוצות השתנה עם השנים? האם יש קבוצה שנעדרת מטבלת הסקר? שזו קבוצה שחסרה לדעתכם ככה מבין כל התשובות, ואם כן אז מדוע? ועל פי תיאוריית הקונפליקט הריאליסטי, מה הסיבה העיקרית לקיומם של דעות קדומות כלפי קבוצות אוכלוסייה מסוימות בחברה הישראלית? תודה על ההקשבה, אנחנו נתראה אחרי ההפסקה.
כיף שחזרתם. אנחנו היום שוב בפסיכולוגיה חברתית, קונפליקטים בין קבוצות ובין קבוצתיים ובין אישיים בחלק השני. אנחנו נתמקד בחלק השני היום בניסוי שערך שריף על קונפליקטים בין קבוצות. הניסוי בעצם מהווה לנו ראייה, זאת אומרת משהו שראינו איזושהי הוכחה לתיאוריית הקונפליקט הריאליסטי. זה מאושש את התיאוריה שמאושש, אם אנחנו מדברים במדעי החברה, זה בעצם מצדיק את זה. אז ככה, הפסיכולוג החברתי שריף, הוא טוען בעצם מה שטענו קודם, שקונפליקט בין קבוצות מתרחש כאשר יש מאבק על משאבים מצומצמים. כמו שאמרנו, גם בין אנשים נגיד על להיות מצטיין שכבה, וגם בין קבוצות על משאבים מוגבלים, זה יכול להיות על אותה פיסת אדמה בין שני ימים שנלחמים עליה, זה יכול להיות על נחל האסי, כמו שנתנו דוגמה, אוקיי? כדי להוכיח את הטענה שלו, הוא עורך ניסוי מדעי. השנה היא 1958, ושריף יוצא ביחד עם 22 נערים בני 11 עד 12, ועוזרי המחקר שלו למחנה קיץ שבאוקלאומה. הנערים שנשלחו לשם בהסכמת הוריהם לא ידעו שלא מדובר במחנה קיץ רגיל על הסביבת ניסוי, כמובן שההורים שלהם כן. זאת אומרת, ההורים שלהם היו צריכים לתת הסכמה מראש שהילדים שלהם השתתפו בניסוי הזה. הנערים לא הכירו אלה את אלה לפני שהגיעו למחנה. במחנה הם הופרדו לשתי קבוצות, וכל קבוצה ישנה באזור נפרד, כאשר מפרידים אותם בצורה אקראית. בסדר, במקרה חלק הולכים לכאן וחלק הולכים לכאן. אין איזה מאפיין ספציפי לכל קבוצה. אז ככה, המחקר בעצם היה תלת שלבי, היו לו שלושה שלבים, שהחלק הראשון זה גיבוש, זה לקחת כל קבוצה ולגבש אותה בינה לבין עצמה. השלב השני זה ליצור סכסוך, לנסות להגיע לאיזשהו קונפליקט שהם יהיו בו. ושלב שלישי זה לנסות לפתור את הסכסוך, לראות איך אפשר גם לפתור קונפליקטים. אז השלב הראשון בעצם יש לנו את הגיבוש של הנערים בכל קבוצה. במהלך השבוע הראשון לשהייתם במחנה, שתי הקבוצות בודדו זו מזו, ולא הייתה ביניהן שום אינטראקציה. כל קבוצה רק עם עצמה. הנערים בתוך הקבוצה יצרו קשרים חזקים זה עם זה, והשתתפו בפעולות משותפות, כמו דייג ומרוצים. נתנו להם המון פעולות ככה מגבשות, פעולות ספורטיביות, חבלים וכו', קצת כמו מחנה צופים רק טיפה יותר אקטיבי. לכל קבוצה היה דגל וסמלים משלה, כדי ליצור איזשהו מקום גאוות יחידה, שהגיבוש יהיה ככה מאוד מאוד עמוק. אפשר לראות פה בתמונות, נתנו להם כל מיני משימות ביחד, ובאמת התוצאה היא של גיבוש. שלב שני, נוצר לנו סכסוך, קונפליקט בין הצדדים, זאת אומרת, החוקרים יוצרים סכסוך בכוונה. כעבור שבוע, לאחר שהקבוצות הספיקו להתגבש, הם הופגשו זו עם זו, והשתתפו בתחרויות ספורט משותפות, בתמורה לפרסים ומדליות. כשאנחנו אומרים פרסים ומדליות, זה בעצם משאבים מוגבלים, בסדר? קבוצה אחת הולכת לזכות בפרס, או מדליה ניתנת לקבוצה שזכתה במקום הראשון. אז יש לנו משאבים מוגבלים, שלפי תיאוריית הקונפליקט הריאליסטי, אנחנו כבר יודעים שכנראה שזה יגרום להם לאיזשהו קונפליקט, או סכסוך ביניהם. אז במהלך ארבעת ימי התחרות, התחילו הקבוצות להפגין עוינות ושנאה אלה כלפי אלה, אלימות מילולית של אלבונות וכללות, וזה גלש מהר מאוד גם לאלימות פיזית, וככה הקבוצה אחת צרפה דגלים של הקבוצה השנייה, את אוהלי השינה של הקבוצה המתחרה. זאת אומרת, זה מהר מאוד גלש לסכסוך. בני נוער שסך הכל לא היה ביניהם קשר, שבו 11 נערים ועוד 11 נערים, לא הכירו אחד את השני כל כך. שבוע רק הם מכירים אחד את השני בתוך הקבוצה שלהם. וכבר מהר זה גלש לסכסוך, שבא לידי ביטוי גם באלימות מילולית וגם באלימות פיזית. בגלל שהם התחרו בעצם על אותם משאבים מוגבלים. בעקבות הסכסוך התפתחו גם דעות קדומות. אוקיי, אז אם אנחנו רגע חוזרים בעצם למרכיבי עמדה שלילית של דעה קדומה, אז אנחנו יודעים שיש לנו כאן מרכיב קוגניטיבי, זאת אומרת, אתם מתחילים לפתח מחשבות שליליות כלפי הקבוצה המתחרה. גם מרכיב התנהגותי, זאת אומרת, ממש הנטייה שלהם לפעול היא שלילית כלפי הקבוצה השנייה, לשרוף אוהלים, לדבר לא יפה אחד לשני, ויש לנו גם מרכיב רגשי. זאת אומרת, הם שונאים אחד את השני, מתאהבים אחד את השני, כל מיני רגשות שליליים שיכולים לעלות. בסדר, אז יש לנו בעצם דעה קדומה שמתפתחת על שלושת מרכיביה בין הקבוצות, ובשלב שלישי, אחרי שהחוקרים אומרים, אוקיי, הבנו מה גורם לקונפליקט, ראינו איך אנחנו מגבשים קבוצות,
אנחנו מנסים עכשיו לראות מה גם יכול לפתור קונפליקטים, או לרכך אותם. אז בשלב זה ביקש שריף להוכיח שלאחר האימות הצדדים בהכרח יגיעו לשיתוף פעולה. בהתחלה ניסו להרגיע את הרוחות באמצעים שונים, שיחות מחברי הקבוצה, לדבר איתם, שזה לא צורה להתנהג וכולי, פנייה למנהיגים. אנחנו יכולים לראות את זה עד היום בקונפליקטים, בין קבוצות, יכול להיות בין קבוצות כדורגל, זה יכול להיות בין קבוצות חברתיות בבית ספר שככה מתנגשות, זה יכול להיות בין עמים, שהרבה פעמים אנחנו נראה ניסיון לפנות למנהיגים, או ככה שיחות בתוך חברי קבוצה או בין חברי קבוצה, ומהמסקנה של שריף זה פחות עובד. זה פחות עבד, שום דבר לא הפחית את היריבות, עד ששריף מגיע למסקנה שנדרשת מטרת על. זאת אומרת, זה לא הייתה ההנחה הראשונה שלו. בהתחלה חשבו שאולי שיחות ירגיעו את זה, שהמנהיגים, ככה, כל קבוצה תמיד יש לה איזה מנהיג אחד או שניים בדרך כלל, שזה יכול להקל על הקונפליקט, אבל לא. והם ניסו ככה, ניסו ותהיה עם עוד כל מיני פתרונות שלא עבדו, ועד שהגיעו למסקנה שאולי מטרת על משותפת תעזור. זאת אומרת, מטרה שתחייב שיתוף פעולה בין הנערים בשתי הקבוצות, וכך תיפסק המריבה ויפחתו הדעות השליליות. אז ככה, אתם יכולים לראות פה בתמונות, יש לנו משמאל למטה איזה מסעית שנתקעה, בסדר, ומנסים ביחד למשוך אותה. אז מטרות העל חייבו את הילדים לשתף פעולה ביניהם, כשלשתי הקבוצות יש אינטרס משותף. אוקיי, חוקרים בכוונה, זאת אומרת, אנחנו צריכים לזכור שהם נמצאים במחנה קיץ, שכולו בעצם שדה מחקרי. החוקרים שולטים שם בכל המשתנים, ומנסים בעצם באמצעים מלאכותיים, שהנערים לא יודעים את זה, ליצור ככה כל מיני דברים שיכולים להשפיע. אז הם בעצם לוקחים לנו מסעית שאמורה להביא מזון, ותוקעים אותה. בני הנוער בטוחים שהם אמורים לחלץ אותה, אוקיי? כדי לעזור להביא מזון, וככה סביב זה יש שיתוף פעולה נורא גדול של שתי הקבוצות. בסדר, האינטרס הוא משותף כמובן, כולם רוצים לאכול. תיקון צינור שהוביל מים למחנה וכולי. בסדר, כל מיני משימות שבני הנוער לא מודעים אליהם, אבל הם מנסים ביחד טיפה לטשטש את הקונפליקט ולעזור להם בפתרון הסכסוך. ובסופו של דבר היחסים בין הקבוצות השתפרו, עד שבתום המחנה הם העדיפו לעשות את דרכם ביחד, זאת אומרת, הייתה להם אופציה כל אחד לנסוע בנפרד, ומרוב שככה זה עזר והקונפליקט התמסמס לו, זה אפילו הגיע למצב כזה, ברגע שהייתה להם מטרה משותפת והם יכלו לעבוד בשיתוף פעולה. אז מסקנות המחקר של שריף. קודם כל, סכסוך בין קבוצתי הוא תוצאה של תנאים סביבתיים, ואינו נובע מאפיונים של חברי הקבוצה. יש לנו נטייה הרבה פעמים להאשים קבוצות שבסכסוך אחד עם השני, וזה שהם גזענים, והם אלימים, והם לא מתורבתים וכולי. אבל שריף אומר, תראו, אלה בני נוער טובים, רגילים, במקרה הפרעתי אותם ככה לקבוצות ולא אחרת. זאת אומרת, אין איזה מאפיין לכל קבוצה. יכול להיות שכולם, אם היינו צריכים בשביל לשרוד או בשביל כל מיני דברים אחרים, להילחם על אותם משאבים מגובלים, יכול להיות שלכולנו היו קונפליקטים. בסדר, בין קבוצות, סכסוך, יכול להיות גם בין עמים. אם היו נמצאים בסיטואציה אחרת, לא היה כזה חריף, על פי שריף, אוקיי? המסקנה השנייה של שיתוף פעולה ולחידות תוך קבוצתית, גוברים כאשר הסכסוך הבין קבוצתי מחריף, בסדר? זאת אומרת, יש משהו בקונפליקט עם קבוצה שנייה, שגורם לכל קבוצה בפני עצמה לגיבוש יותר גדול. דיברנו על זה בחלק הראשון של השיעור, אתם יכולים לראות את זה מאוד ברור בחברה הישראלית, במצבים ביטחוניים קשים, אז יש איזו ערבות הדדית נורא גדולה, דאגה אחד לשני, איזה גיבוש ככה של כל עם ישראל, סביב זה. הדבר השלישי, יחסים בין קבוצתיים, משפיעים על העמדות בכל אחת מהקבוצות. בסדר שאמרנו שעמדה, יש לנו מרכיב קוגניטיבי, רגשי והתנהגותי. זאת אומרת, זה לא רק מה שאנחנו חושבים על שאר הקבוצות, ומפגש בין קבוצות עוינות לא מספיק, בשביל לפתור סכסוך. כמו כל המחקר, יש לו גם ביקורת, אוקיי? אנחנו מודעים לזה שהמחקר יש לו גם מגבלות משלו, שלא בהכרח אנחנו יכולים להכליל מזה לכל סיטואציה. אז קודם כל, הדבר הראשון זה רקע סוציו-אקונומי. הרקע החברתי הכלכלי של אותם ילדים היה דומה. ויכול להיות שבגלל זה הם יכלו לגשר על הפערים. במציאות יש לנו קונפליקטים רבים שהקבוצות הן לא מאותו רקע. זה יכול להיות תרבות שונה, דת שונה, מצב כלכלי אחר. אבל לפעמים יכול להיות שיותר קשה לגשר. יכול להיות שמה שעבד לשריף בגלל שנערים היו ככה יחסית דומים, לא בהכרח יעבוד במקומות אחרים. משך המחקר, המחקר של שריף נמשך רק 3 שבועות, ואילו במציאות קונפליקטים נמשכים שנים רבות,
ולכן גם הפתרון של הקונפליקט יכול להיות מורכב יותר. הפער בין המחקר למציאות, החוקרים יצרו נסיבות מלאכותיות, ולכן היה קל לגשר על הפערים. במציאות הנסיבות הן מורכבות ובלתי צפויות. אני רוצה רגע שנצלול לתרגיל חשיבה. ככה, בינה מלאכותית נכנסה לחיינו בשנים האחרונות בעוצמה גבוהה יחסית. גם אם אנחנו יודעים וגם אם אנחנו לא יודעים, בינה מלאכותית מנהלת המון מערכות, ונשאלת שאלה, ככה מסקרנת, אם גם לבינה מלאכותית יכולות להיות דעות קדומות. זאת אומרת, בינה מלאכותית יש לה יכולות למידה. היא בדרך כלל משכללת את עצמה תוך כדי. ואני רוצה רגע שנצפה בסרטון של כאן 11, שמתעסק בנושא. מערכת בינה מלאכותית מקבלת שני קורות חיים. הם כמעט זהים, רק שאחד של גבר והשני של אישה. המערכת מעדיפה את הגבר. למה? זה לא שהיא שוביניסטית, זה מה שאנחנו לימדנו אותה. נולדתי בברית המועצות, גדלתי באילת, ואני אישה. לא פרופיל שרואים המון במסדרונות 8200. בכל זאת, הגעתי לשם, ואחרי שירות ארוך המשכתי לעולם הסייבר. אבל אם בינה מלאכותית הייתה מעריכה אותי בשלבים המוקדמים של הדרך, אולי כל זה לא היה קורה. בינה מלאכותית היא אחת הבאזוורדס הכי חמות בשנים האחרונות. זה תחום שעוסק במערכות מחשב שיודעות לבצע משימות מורכבות. משימות שעד לא מזמן רק בני אדם ידעו לבצע. אחד הדברים שהמכונה עושה הוא ללמוד דברים חדשים באמצעות מידע. די כמונו, זה נקרא למידת מכונה. ככה היא יודעת לזהות מה מופיע בתמונה או להמליץ לי על שירים שאני עשויה לאהוב. אבל בניגוד אלינו, לא מלמדים אותה על דוגמה בודדת, אלא מאמנים אותה באמצעות הרבה מאוד דוגמאות. למשל, אם אנחנו רוצים שהמערכת תדע להבדיל בין תמונות של חתול לתמונות של כלב, נראה לה מלא תמונות של חתולים ומלא תמונות של כלבים. בהתחלה בני אדם יצטרכו לומר לה מי הכלב ומי החתול. זה התיוג של המידע. היא תטעה לא מעט, אבל אחרי אלפי תמונות היא כבר תלמד את המאפיינים הייחודיים לכל חיה. וכשהיא תקבל תמונה חדשה שהיא לא ראתה בתהליך האימון, היא תדע לזהות אם זה כלב או חתול. כמה טוב היא תדע להבדיל ביניהם? זה תלוי בין השאר בכמות המידע שעליו המהנדסים והמהנדסות יאמנו את המערכת, ובכמה שהוא יהיה מגוון. אם המערכת אומנה רק על תמונות של כלבים שחורים, יש סיכוי שכשיראו לה כלב לבן, היא תתבלבל, ולא תבין שהוא כלב. והטעות לא נוראית כשמדובר בכלבים. אבל מה קורה כשהמערכת צריכה ללמוד על בני אדם ולקבל החלטות קריטיות לחיים שלנו? כאן זה נהיה יותר מסובך. בשנת 2014, אמזון רצתה למצוא דרך יעילה לקבל אנשים לעבודה, והחליטה לפתח מערכת בינה מלאכותית שתסייע בתהליך. המערכת אומנה על נתוני העובדים הקיימים, וכשהוזנו אליה קורות חיים חדשים, היא העריכה את ההתאמה של המועמדים והמליצה את מי כדאי לגייס. שנה שנתיים מאוחר יותר גילו שהמערכת מוטט נגד נשים. שוביניסטית. למה? כי כשמערכת לומדת ממידע אנושי, היא לומדת גם את ההטיות האנושיות. המערכת למדה דפוסים בקורות החיים של העובדים הקיימים, וחיפשה אותם בקורות החיים החדשים. רוב העובדים בתפקידים הטכנולוגיים היו גברים, והתברר שסימנים שמסגירים שמדובר באישה הקטינו את הסיכוי שהמערכת המליצה לה. המפתחים לא פעלו מכוונה רעה, הם בסך הכל ניסו לייעל את סינון המועמדים. בפועל, הם בנו מחסום נוסף שהקשה על נשים להתקבל רק כי הן היו נשים. כשאני חושבת על המועמדת שהמערכת דחתה, היא לא רק הופלטה. היא תחזור הביתה, מיואשת, בטוחה שהיא לא טובה מספיק. ואת התחושה הזאת היא תיקח איתה לרעיון הבא. כי מבחינתה ומבחינת רובנו, המערכת ניטרלית. אבל זה לא המצב. היו כבר מקרים בהם בינה מלאכותית הפלטה אסירים שחורים על פני אסירים לבנים. ולא תהיה הפתעה גדולה. אם יצוצו דוגמאות לאפליה על בסיס מקום מגורים, ארץ מוצא, או אפילו נטייה מינית, גם אם המערכות פותחו לגמרי בתום לב. לשמחתנו, יש מה לעשות עם זה. קודם כל, לקדם גיוון בתוך קהילות המחקר והפיתוח. דבר שני, להציג דיון על הסטנדרטים המוסריים והחברתיים מאחורי הבינה המלאכותית. הבינה המלאכותית לא ניטרלית, והמנהלים והמנהלות צריכים לזכור את זה כשהם מתלבטים אם לתת למכונה לקבל החלטות על חיי אדם. בינה מלאכותית אמורה ויכולה לשפר את החיים של כולנו. אני לחלוטין מאמינה בזה. אבל בשביל זה כדאי שהיא תקדם אותנו לעבר מציאות שוויונית יותר, ולא לעבר מציאות שוויונית פחות. שאלה טובה. אז ככה, אני אשמח גם שנסכם את השיעור בשאלה שתתקלו בה גם בבגרות. זה אותו סגנון, אותו מבנה של שאלה. שימו לב שיש לנו פתיח, דרך כלל נותנים לנו ככה איזשהו סיפור מסגרת, ועליו אנחנו צריכים לענות. אז, כן. אז בישראל של המאה ה-21 עדיין מתגלות תופעות רבות של גזענות וביטויי דעות קדומות. אחת האוכלוסיות כלפיהן מופנה כעס היא אוכלוסיית מאגרי העבודה, מה שקוראים להם עובדים זרים. תושבי השכונות בדרום תל אביב יצאו להפגנה והביאו את חששם שרבים מהם הם למעשה שוהים בלתי חוקיים,
שמאיימים על המדינה. א', הציגו את שלושת המרכיבים של דעה קדומה, והדגימו באמצעות הפתיח. כשמבקשים איתנו בפסיכולוגיה, הציגו, אז אנחנו צריכים גם להגיד מה השמות וגם להגדיר, אוקיי? מרכיב קוגניטיבי הוא וכולי, ולהדגים באמצעות הפתיח. זאת אומרת, אנחנו צריכים להראות באמצעות הסיפור הקצר שנתנו לנו בהתחלה, איך זה בא לידי ביטוי. ב', על פי תיאוריית הקונפליקט הריאליסטי, הציגו סיבה מרכזית אחרת לגילוי הגזענות המתואר בקריקטורה. וג', על פי הניסוי שערך שריף, ציינו והדגימו אמצעי אחד שיאפשר הפחתת הסכסוך בין הצדדים. זאת אומרת, שוב, אנחנו צריכים בעצם, קודם כל, להסתמך על המחקר, להציג אותו, לציין אותו, ולהדגים גם משהו מתוך הסיפור שנתנו לנו, לקשר את זה שיכול לעבוד בשביל להפחית את הסכסוך, אם אנחנו מסתמכים רגע על שריף. אוקיי? תודה רבה לכם. אנחנו מסיימים את השיעור. תודה על ההקשבה ועל ההשתתפות.